פגע בחזק. מה כוח שלי, בח שלי? מה מספר? ג'י. לא יודעים, את הקטע עם אח שלי, בח שלי, אני עושה גם במציאות. לא הרבה יודעים את זה. שאלו את פיירוולף, שהוא מתקשר אליי, אומר לי, מה קורה, איפה אתה? אני אומר לו, מה קורה, אח שלי, בח שלי, אני פה ברכבת. יש מלא חיילים מסביבים, לא מבינים מה אני עושה, מי אני מדבר, איך אני מדבר. אז אני אמשיך, מה אומר? ככה, כולם דופקים לי מהבתים, אבל אין, זה פשוט מוסיף לי הנשמה. מה קורה? אוקיי, עוד שאלה. תודה, עלות אח שלי, בח שלי. מה קורה, אח שלי? וזה אחלה דווקא. חייב את המיקרופון ככה לבש לי כמו טייס. מה קורה אח שלי ואח שלי? אח שלי ואח שלי, אתה מוכן? קו בני אלפנינו, אתה מוכן?